ביוטיוב. היום ניצור עולם חדש במיינקראפט. קודם כל קוראים לי עידן, מנהל ערוץ טיווי עידן. כפי ששמעתם, לעולם החדש נקרא עידן וורלד. עידן, שונא את זה. טוב. נעשה במצב הישרדות, אבל אני לא רגיל אליו, שתדעו, אני לא אוהב אותו. אני אוהב יותר יצירתי, אבל לא נורא, נסתדר. טוב, בינתיים נתחיל. בוא נראה משהו. חכו, אני אעצור את הסרטון. טוב, מצטער על התקלה. טוב, ניצור את העולם החדש, מצב הישרדות, נקרא לו עידן וורלד. עכשיו זהו, ויצור עולם חדש. מעניין איפה יצא לנו. נראה לי זה השטח הירוק הזה, שכל העולם ירוק עם רק בלי הכפרים, כי עשיתי שלא יהיה כפרים בכל זה. טוב, נראה. לא, זה לא. איך אני יודע? בגלל הפתיחה הזאת. 3, 2, 1. מה נהיה? טוב, יאללה. מה אנחנו צריכים לעשות את זה? הנה, מהר. אנחנו צריכים לכתוב עצים ולמצוא את זה. טוב, נרד למטה, אולי למטה נמצא את זה. את התיבה הזאת שצריכה להיות לכל מי שמתחיל. צריכה להתחבא פה איזושהי תיבה. אני שונא את המוזיקות של המשחק. טוב, זה לא חשוב עכשיו. עכשיו חשוב להתחיל עם השטח של הבית, כי עוד מעט אנחנו נבנה בית, וזה לא חשוב לי, אחר כך נכתוב עצים. אנחנו נצטרך את זה. טוב, לא את זה, אבל אתם תבינו אותי. אנחנו נצטרך לבית. עכשיו ניכנס לתוך המערה הזאת, מערונת שנעשה לנו.
מזה אני יודע מה צריך לעשות. טוב, נעשה כבר את זה. שולחן עבודה. והנה, עכשיו. לא נעשה את זה. והנה, קל לחצוב. כפי שאתם רואים. נחצוב גם את זה. אנחנו נצטרך גם פחם, בגלל זה המערונת הזאת טובה לנו. אני לא הולך להשתמש עם עץ לבית בכוונה, חוץ מאולי הדלת, שזה אולי. עכשיו, תראו מה אני עושה. עכשיו, עם כל זה, אני הולך לחסות את זה ככה. טוב, את זה נשאיר. את כל זה אני הולך לחסות. ועכשיו, לא, אני צריך עוד עצים. טוב, אני הולך להביא לי עצים. אני צריך 6 חלקים. עכשיו, מה אנחנו צריכים לעשות את זה לפני שירד החושך והלילה יבוא. עכשיו, הנה, 2, 3. עכשיו, את 3 העצים האלה נהפוך לקרשי ג'ונגל, אבל אני אקח עוד ליתר ביטחון. הנה עוד מלא. אני אנסה לקחת כמה שיותר מהר. ארבע כבר. 6 לדעתי יספיק. עכשיו, מהר צריך לעשות את זה ולחזור למערונת הקטנה שלנו. ואני עכשיו הולך להכין לנו את הדלת. קודם כל נניח את זה פה ודלת. עכשיו את הדלת מניחים פה, את זה מפוררים וממשיכים. גם פחם אנחנו נמצא פה, אבל זה מאוחר יותר. אם מישהו מפחד מהלילה, שיכתוב לי בתגובות, אני אעשה כל פעם שירד הלילה, בשביל שלא יהיה לילה. אם מישהו מפחד ממפלצות, ככה אני אעשה. אבל לפעמים אני אעשה את זה בלי שום קשר, כי אני אצטרך. עוד מעט נגמר לי רק מכשיר.
או. הכלי עומד להיגמר. כדאי שמהר אני אחצוב. או, חצבתי. עכשיו נגמר. לא. או, נגמר. אני הולך להכין לי חדשה. קודם כל אני שם את זה פה. עושה כלי חדש. אני אעשה גם שש. ועכשיו נראה כמה יצא. 24. יופי. עכשיו נעשה מאבן גם. נעשה חרב. נעשה מעדר. נעשה וגם וזהו. עכשיו נשתמש עם זה. אין לי זמן עכשיו, אני עושה את הקוד ליום. time sit day. אני חייב אותו כי אין לי פה אור. אני חייב אור. כן, צריך גם פחם. אני צריך למצוא ככה פחם. קשה. את זה נשאר שם. מי שרוצה, אני אביא לו קוד ליצירתי. אני אקח משם עכשיו גם קצת מזון. גיי מוד 1. עכשיו תראו, מפה אתם יכולים לקחת כל מה שאתם צריכים. לדוגמה, אני צריך עכשיו אוכל. אני לא אשתמש בזה הרבה, רק שאני באמת אצטרך את זה. עכשיו אני לוקח הרבה תפוחים כאלה. 94. זהו. עכשיו גם נרות. לא רסטון, לכו לבלוקים לקישוט ותעשו עד הסוף. אתם תצטרכו הרבה לפידים. עוד מעט. עכשיו נראה כמה זמן בזבזנו.